היום אני הולך לדבר על האלבום הכי גרוע בכל ההיסטוריה של כל המוזיקה. או לכל הפחות האלבום הכי גרוע של מטאליקה, אבל אני רוצה לדבר על סיפור הגאולה שלו דווקא. הולך להיות פה מסע רגשי, תתכוננו. יש דוקומנטרי שלם על האסון הזה שנקרא סט אנגר, אבל שום דבר לא יכול להצדיק את הדבר הזה שקרה. להגנתם של מטאליקה אני לא בטוח שהם חיפשו הצדקה כלשהי. מטאליקה של תחילת האלפיים היו בפסגת העולם. באותה תקופה הם היו הרבה יותר מלהקת המטאל הכי גדולה. הם היו אחת מהלהקות הכי גדולות, נקודה. אבל המילניום החדש לא מקבל אותם כמו שהם ציפו. למרות שהם להקה ותיקה שפועלת כבר 20 שנה, הם בדיוק מנהלים מאבק ציבורי נגד נפסטר והורדות מוזיקה בכללי. הבסיסט שלהם, ג'ייסון ניוסטד, עוזב אותם אחרי 15 שנה ופותח על כל דבר חוץ מהאימהות שלהם, וג'יימס הטפילד, שהוא הסולן והפרונטמן שלהם, נכנס לתהליך גמילה של בערך שנה מאלכוהול. ועל הקנבס הזה מטאליקה אמורים עכשיו לצייר את האלבום הבא שלהם. אז בתגובה לכל הבלגן הזה, הלהקה מכניסה מטפל ללהקה, שזה כמו יועץ נישואים, זה קורה בלהקות מסתבר. והם מתחילים לדבר על רגשות ולהיפתח אחד לשני, והם יושבים שעות באולפן, והסרט נגמר בסוף טוב הכל טוב. זאת אומרת, הוא כותב שהאלבום נהיה הצלחה מסחררת, הלהקה נשארה מאוחדת, והם ממשיכים לתת בראש עד עצם היום הזה. ואני מניח שזה נכון. הדוקומנטרי הזה נגמר בצורה די נוחה לדעתי, בזה שהאלבום היה הצלחה מסחררת, וזהו, הוא לא מדבר על האלבום עצמו. אבל באותה תקופה, מטאליקה היו יכולים להוציא אלבום שכל הגיטרות מוחלפות בקולות של פלוצים עם הטופים עדיין והכל, תדמיינו את זה, וזה עדיין היה הצלחה מסחרית. בתכלס, המוצר עצמו שיצא מכל הבלגן הזה, זה אלבום קאקה. אלבום קאקה כמעט לכל הדעות. הביקורת הראשונה שאנשים נותנים לאלבום הזה, זה תמיד לגבי איך שהוא נשמע. אני לא אגזים אם אני אגיד שזה אתגר רציני לשמוע את האלבום הזה מההתחלה ועד הסוף. על הסנר באלבום דיברו מספיק ואני לא הולך לדבר עליו, לכו ותשמעו בעצמכם, באמת שלא צריך יותר מדקה בשביל להבין. זה גם אלבום שממשיך כל כך הרבה אחרי שהנקודה כבר עברה. כולו נשמע אותו דבר, אין כמעט מנוחה בין השירים בגלל שמשום מה מטאליקה החליטו הפעם שהם לא שמים סולואים של גיטרה, שבעיניי זו החלטה שערורייתית, אבל מצד שני, שמעתי המון אנשים שטוענים שאם מתעלמים מהסאונד הנורא, שזה מטלה די קשה, השירים עצמם דווקא טובים. עכשיו, בתור מישהו ששמע את האלבום, לצערי הרב אני לא מסכים עם האנשים האלה. אבל בזמן האחרון נחשפתי למשהו שגרם לי לחשוב שאולי דווקא כן יש סיכוי לאלבום הזה. קוראים לפרויקט הזה סט בנגר, שזה כבר שם מדהים והתחלה מצוינת. האלבום הזה נעשה כולו על ידי בן אדם אחד. בתכלס, הגרסה הזאת גורמת לאלבום המקורי להישמע כאילו הקליטו אותו עם אייפון באמצע חדר חזרות. ומעבר לזה, הדבר הכי גברי לדעתי שעשו בסט בנגר זה לשנות את כל השירים לגמרי. סט בנגר קצר מסט אנגר ביותר מ-20 דקות, וסוף סוף יש סולואים, הוסיפו בסט בנגר סולואים של גיטרה. אני ממליץ בחום ללכת לשמוע עכשיו את סט בנגר, כי הוא הופך את האלבום המקורי לשמיע, ואני אפילו אגיד יותר מזה, הופך אותו למענה. עכשיו לנו נשאר שני דברים. קודם כל ללכת לשמוע את סט בנגר, שהוא באמת בנגר, ודבר שני, נשאר לנו להבין איך בן אדם אחד, בחדר בבית שלו, יכול להביא תוצאה יותר טובה מלהקה של מיליונרים שמנגנים ביחד בתור עבודה במשך איזה 20 שנה לפחות. כנראה שאו שכסף לא קונה טעם, או שמטאליקה באמת היו בשפל השפלים באותה תקופה, אני לא יודע. זה הכל.